נקי. את רוצה כאילו מיץ אחר, לא שאני אביא לך? אמרתי לו, לא נקי. ואז שתיתי. אז הוא אמר לי, מה את עושה? אמרתי לו, ככה אני אוהבת. אני כאילו, אם אני שותה, זה רק וודקה ונקי. מסריחה, אבל כאילו, באמת, אני לא יודעת, אני לא רגילה, כאילו, לא מתחברת לעניין. אני לא אוהבת, אני לא... אחים אחים, גיל עשאי. אימא לי. כשהייתי באילת, כולם הרימו שוטים, ואני ככה, שפכתי את זה פשוט על הרצפה. טל שותה? תשאל אם יש לה כבד, לא אם היא שותה. לא יודעת, אני ממש כאילו... היא הולכת עם שבנים לאחד מהם יש חברה, כאילו, don't worry, be happy. אני צריכה לעשות לק, אבל אני לא יכולה ללכת בלי לק. איך? נקי, זה לא מדולל, ליטרלי. הרופא אמר שזה סתם שיזוף. כאן, אתם רואים כתם לבן? וויסקי שתיתי פעם, אבל אני לא אוהבת. זה כאילו של האסירים, אבל אני לא אוהבת לשתות, אני מה זה לא רע. פעם שתיתי איזה, אני לא זוכרת, זה היה פעם אחת עם אבא שלי וזה, כאילו רק איתו, כאילו אני שותה. אני מפחדת להיות כאילו, שמישהו יצטרך להיות אחראי עליי או משהו כאילו, שאני לא תתפוס ראש וכאילו, אימא לי. פעם אחת שתיתי וככה הייתי כל הערב. עכשיו אני אחת הכי משוגעת, כאילו, כולם, ככה יש אצלנו, שנגיד שאתה יוצאת עם חברים וזה, ואחד מהם נוהג, הוא ככה, כל המסיבה עומד. אני לא צריכה לשתות בשביל להיפתח ולרקוד וכזה. לא, זה בבמבו, שישבתי ככה. ככה, כולם ככה בבמבו וזה, ביום שישי וזה, ואני ככה יושבת לי, שותה זירו, פפסי, פפסי מקס, כי אליי בזירו. מה הקטע שבוגרם מסעדות בים אין פפסי? יש אין זירו. אני תמיד ביקשתי פפסי ומסתבר שפפסי מקס זה כמו זירו. יותר טעים מפפסי רגיל. וואי, איך כואב לי הבטן, אני מלא. אני סחית. מעניין איך זה לה מרגיש לעשן. פירות יער. בטח שיש לי בית ספר מחר. וואי, זה מבין, אני במסיבות מזמינה זירו. כמה שאלות על אקס שלי, מה קורה חיים? וואי, איזה כאבים. נשרפתי. איזה חולצות זאתי? לא יודעת, זו גופייה, רגילה, ספגטי. איזה שאלות יש לך יהיה בנדר. לא, סתם כואב לי הבנדס, לא, אני מחזור. יש לי סיכום בהודעה, אני חושב כן. שחיל הודעה, נשארך במייל. איתן מתארגנת עכשיו, זה אומר שאני צריכה להתארגן גם עכשיו. מה בא לי? אני אמרתי לה, אני הולכת לבלה וצ'רלי, אבל אני לא חושבת שאני הולכת. אז בואי נתנים על אקספרס ריסים, אני מחכה שיגיעו. ומה זה לא משנה, כל ריסים בודדים שאתם רואים ואוהבים איך שהם נראים תקנו. גם אם אני אצא עם מישהו, אתם לא תדעו על זה, כאילו, לפחות בחודשיים הראשונים. אני לא מאמינה בזוגות האלה שיוצאים, ואז כאילו אחרי יומיים ביחד מעלים תמונה, ואחרי שבוע נפרדים. חיים! תתבשלו עם עצמכם, תראו אם טוב לכם ביחד, ורק אז תעלו תמונות ביחד. פוסט ביחד, משותף שונה לעמוד של שניכם. תלך אותי. אני בלבוביץ'. תודה על המתנות, אבל פליז אל תשלחו לי מתנות, אני שכחתי לחסום את זה בתחילת הלייב. אני הולכת להמליץ לכם על כל כך הרבה מוצרים, אתם לא מאמינים בכלל. וואי, מה זה מתרגשת, אבל זה יהיה רק בסוף החודש, אתם תצטרכו להמתין. מחר עושים סקירה ביחד על הקונסילרים בבוקר, אז תתעוררו. אני בדיוק, היה לי שיחה היום על מדעי המחשב שאני רוצה לפרוש. מדעי המחשב עברתי, אני עושה תוכנה, אני רוצה לצאת. מחר בוקר אני צריכה לשלוח הודעה למורה.
ולהגיד לה אם אני מחליטה להישאר בנסה תוכנה או לצאת. אתם יודעים, אני בלייבים של אנשים, אני מאלה ששותקים, ואני ציונת את האנשים האלה ששותקים. כי הלייב הכי מעניין זה שכותבים שאלות. כן, אני רציתי לעשות סרטון על הסבון, אבל לא מצאתי אותו בבוקר. עוד בחדר של אחותי.